שמח, פורים שמח לכולם, איזה כיף לראות את כולם, אני מקווה שאתם עם אנרגיות לערב, כי היום יהיה, איך היא אומרת באח הגדול, קרחנה. מה את אומרת על זה? דברי, תגידי מה את אומרת על זה. אין מה להגיד. אין מה להגיד. חג שמח! הופה! לא, הוא לא אוהב להצטלם, הוא סלב. סבו, בוא אליך. שלום! כי אם הייתי נשאר בבית, רוח עכשיו, הם היו איתה ואני הייתי נשאב למקום אחר. נכון, בהחלט. גם אם אתה לא רוצה, אנחנו נדחוף לך בפנים. סודות מדינה נהיה. שומעים, שומעים, שומעים. איפה יהיה פחה? חם לי כבר. משחקת עם רוני וקוקו? בואי אליי, ממי, בואי תראי לי מה יש לך. בואי תראי לי. מה מצאת? תראי את זה למצלמה. צליל מאוד אוהבת כאלה. וואי. מה זה? מירז, מה מצאת? זה זאטר, צליל. זה זאטר יפה. לילי, תריחי. תריחי. מה זה? מה זה? לא יודעת. תגידי זעתר. נראה, ילדה רעבה, היא אוכלת ידיים. עזוב. עזוב אותי. עזוב אותי. ספיר, תאמר לה. אתם רוצות לברך את אמא? רגע, זהו, עמדו, בואו. תברכו את אמא לפורים. מה שיהיה. חג שמח. חג שמח לאמא. אוהבים אותך ואת חסרה אני לנו. אוהבת אותך, אמא. למה אמא לא פה? איפה היא הלכה? איפה אמא? בבית. עובדת. היא עובדת? מישהו צריך לפרנס את האוטו, נכון? נכון. וזה אבל. מה צריך זה? צלם אותה. מה אתה מצלם? שים משקפיים. צלם את סתיו. סתיו. הכי חמודה והכי יפה בנשים פה. הופה. מה את רוצה להגיד? הגיע הזמן, אבל שתגידי. טוב, בא לי לישון. זהו. מה זה החתיכות הזאת? לא משנה מה זה וידאו, מה אתה אומר? מה אתה יש לך ביד? אוזן המן? כריך. זה אוזן המן? זה אוזן. סתם כריך, אוזן של מה? אוזן של סתיו. אוזן של... כן, דברי. היי. מה היי? זהו, בדיוק ככה.